אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. אני שלומי שרגא, מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס. אני בעצם מתעסק עם כל הכלים של פיתוח מערכות תקשורת, מקם, ועיבוד אותות באופן יותר כללי. הוובינר שלנו היום הוא על תכנון של מערכות מיקס סיגנל בעזרת הכלים של מטלאב וסימולינק. אנחנו נדבר על הרבה דברים היום. בגדול, הוובינר יתחלק לשניים. חלק הראשון יהיה על PLLים, איך עושים דיזיין מהיר של PLLים ממש תוך כמה דקות, בשביל לקבל תוצאות מהירות של מישור הזמן, מישור התדר. ואחר כך אני ארחיב את זה קצת ואראה עוד כמה יכולות יותר מתקדמות, בדוגמה של לגבי דוגמים, איך אנחנו יכולים לקחת עוד כמה יכולות מהכלים האלה ולשלב אותם בסימולציה יותר מדויקת, יותר משוכללת, ונשאיר זמן בסוף לשאלות. אני רק רוצה להוסיף, שלום לכולם, אני אריה. לפני שמתחילים באמת בתכנים הטכניים, יש לנו ערוץ יוטיוב לסיסטמטיקס וגם את האתר, שבו יש הרבה וובינרים מהסוג הזה למי שרוצה להעשיר את הידע הטכני שלו, על המון חומרים בכלל הפיתוחים, במיוחד במערכות תקשורת, שכל מי שנמצא פה כרגע עושה את זה. ספציפית הוובינר היום מתחלק לשניים כמו ששלומי אמר, אבל זה סדרה גם של שני וובינרים, שבעוד שבועיים יש וובינר על יצירת קוד HDL לפרוטוטייפינג ולהשוואה בין האלגוריתמים שכתבתם לקוד RTL שאתם רוצים שייצא. זהו, אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, אנחנו נתייחס לכל השאלות בסוף. תהנו. אוקיי, תודה אריה. אז בסדר, אז החלק הראשון, כמו שאמרתי, התעסק בדיזיין של מערכות PLL. אז אני הכנתי, בשביל הוובינר הזה, אני הכנתי סרטון שבו אני מציג דוגמה של PLL כזה, ואני מדבר שם, כמובן, תרגישו חופשי, תשאלו שאלות, נתייחס לכולם בסוף הקטע הזה, לפני שאני אעבור לקטע הבא על הדוגמים. שלום, אז היום אני הולך להדגים לכם איך למדל PLL באמצעות הכלים של MathWorks. אני אראה לכם איך תוכלו לבנות מודל של PLL שלם בערך תוך 5 דקות, ולהוציא תוצאות רעש פאזה, שהן זהות, כמעט זהות החלוטין לאלה שמופיעות בדאטה שיט, וגם לשערך זמני נעילה מדויקים. לפני כן, להכניס קצת את הנושא לפרספקטיבה, אני רוצה לדבר על המורכבות של מידול PLL בפרט ומערכות מיקס סיגנל בכלל. ולמה מניסיוני כמפתח, אני מאמין שכלי המידול של MathWorks הם הכי טובים כיום בשוק למידול המערכות האלו. אז תראו, אפשר בעצם להתייחס ל-PLL כמערכת מיקס סיגנל שלמה. אוקיי, וכמפתחים אתם כבר בטח יודעים שתכנון מערכת מיקס סיגנל זה סיפור מאוד מורכב. כי בהרבה מהמקרים התכן הזה כולל כמה צוותי פיתוח וכמה סביבות פיתוח שונות שמנותקות אחת מהשנייה. אגב, זה גם קורה אם מדובר באותו מתכנן אפילו, למשל ניסיון שלי בתור מהנדס RF, כשהייתי מתכנן PLL, אם זה היה בכלים אחרים מאשר שהייתי מתכנן שרשרת RF. עכשיו, תכן של מערכות שהן גם אנלוגיות וגם דיגיטליות שמשולבות, אז זה דורש קשר הדוק בין שני החלקים האלה. אם אתם מתכננים דוגמים, למשל, אתם יודעים על מה אני מדבר. תרחישי העבודה הם מורכבים, אוקיי? וצריך לעשות כמה איטרציות פיתוח בשביל לראות איך המערכת שלנו מגיבה בכל אחד מהתרחישים האלה. ופעם כשהמערכות היו קצת יותר פשוטות, ולכן גם האינטגרציה הייתה יותר פשוטה, היה אפשר להסתדר עם סביבות פיתוח מנותקות כאלה. אבל זה היה פעם. המורכבות של המערכות המתקדמות האלה שאתם מתכננים היום, ורמת האינטגרציה שהן דורשות בשביל לעבוד כמו שצריך, דורשות כלים מתקדמים יותר. עכשיו, הכלים של MathWorks עוזרים למפתחי מערכות מיקס סיגנל כבר כמה שנים. הכלים האלה מאפשרים סימולציות של מערכות שלמות, סימולציות שבהן אפשר לבדוק מערכות משולבות כאלה בחוג סגור. למה הכוונה? הכוונה היא שניתן למדל מערכות מיקס סיגנל ברמת ה-behavioral, אוקיי? ולעשות אינטגרציה עם אלגוריתמים של עיבוד אותות ובקרה.
אחר כך אפשר לקחת ולשפר את הרזולוציה של שהמודל הזה יורד אליה, מרמת הבהביורל לרמת הסרקט. זאת אומרת, לעבוד עם מודלים של רכיבים שהם לא ספייס, בוא נקרא להם פסאודו ספייס, אוקיי? מאוד קרובים לספייס, אבל כמובן שהסימולציה הרבה יותר מהירה, זה עבור האנלוג, ולמשל, אבל חלק של הדיגיטל של המיקס סיגנל, אפשר לשפר ולעבוד עם כלים של פיקס פוינט, מכונות מצבים ועוד כמה כאלה. עכשיו, תראו, אין פה קסמים, כן? כמובן שמידול כזה מדויק דורש השקעה. אבל מה שזה יאפשר לכם זה הבנה טובה יותר של איך המערכת שלכם נראית ואיזה ביצועים אתם תקבלו ממנה כבר בשלב מאוד התחלתי של הפרויקט. בשלב היותר ראשוני של הקונספט זה ייתן לכם בעצם סוג של דרואינג בורד כזה לבחון טרייד אופים בדיזיין שלכם. יאפשר לכם לבחון ארכיטקטורות שונות במהירות, אפילו לפתח במקביל את המתודה של הוריפיקציה של המערכת, אוקיי? כמו שאתם רואים כאן. אוקיי, אז כדי לאפשר סימולציה ווריפיקציה של מערכות מיקס סיגנל מורכבות כאלה בצורה פשוטה ומהירה, במארטוורקס פיתחו שני כלים חדשים ייעודיים לזה, שזה הסרדס טולבוקס וזה המיקס סיגנל בלוקסט. Okay, היום אני הולך להתמקד במיקס סיגנל בלוקסט ולהראות לכם דוגמה איך אתם יכולים לסמלץ ולוודא ביצועים של PLL כזה off the shelf תוך כמה דקות. Okay, ברגע שיש לכם מודל כזה אתם יכולים להשתמש בו גם לוודא את הביצועים בדאטה שיט וגם אחר כך לחזות בעצם ביצועים של אותו הרכיב מדף הזה בתרחישים ספציפיים שאתם מעוניינים שלא נמצאים בדאטה שיט ולראות איך הרכיב שלכם ישפיע על הביצועים של כלל המערכת. אוקיי, אז בדוגמה הזאת אנחנו נעשה שימוש ב-PLL של חברת Skyworks. ספציפית כמו שאתם רואים פה זה ה-SKY-731-3411. אוקיי, זה PLL רחב סרט, הוא משמש בעצם לצרכים של סלולר, כן, כמו שאתם רואים פה, תומך ברכבים, סליחה, בתדרים של 350 מגה הרץ עד 6.2 ג'יגה, ואתם רואים זה גם, זה PLL שהוא אינטיג'רן, אוקיי? טוב, אז בואו נתחיל מה-VCO. אז כמו שאתם יודעים בתור מפתחי מיקס סיגנל או RF, ה-VCO זה הרכיב הדומיננטי בקביעת רעש הפאזה, באופסטים הרחוקים של ה-PLL. אז תראו, הנה, אני לקחתי פה סנאפשוטים מתוך הדאטה שיט של הרכיב הזה, אוקיי, שפשוט שיהיה יותר נוח ככה לעבור על הדברים במקום לחפש אותם. אז הנה, לפי הדאטה שיט אתם רואים, ה-K של ה-VCO זה 20 מגה הרץ לוולט, הטיפיקל. והרעש הפאזה ב-4 ג'יגה זה כמו שאתם רואים פה הנתונים האלה, אוקיי? ויש אחר כך גם שם גרפים של מדידות של ה-VCO. אז בואו נראה איך אנחנו ממדלים את ה-VCO הזה בסימולינק. אוקיי, אז תראו, יש לכם את הבלוקסט של המיקס סיגנל בסימולינק, אז אם אתם מכירים סימולינק, יש לכם בעצם ספרייה של רכיבים שמגיעים יחד עם אותו, עם אותה ספרייה, זה בעצם מגיע יחד עם הבלוקסט הזה. אז אם אנחנו נסתכל כאן, אני רוצה להראות לכם ככה בצורה את ספריית הרכיבים. הנה. אז יש לנו פה, כן, שלוש סוגים עיקריים של רכיבי מיקס סיגנל, אוקיי? זה הדוגמים, ה-A2D וה-D2A. וה-PLL. יש גם כל מיני מודלים של פאוור, של סוויץ' פאוור, אוקיי? אבל בואו רגע נדבר על בעצם על ה-PLL, זה מה שאנחנו רוצים לדבר עליו היום. אז יש כאן בתוך ה-PLL, בתוך הספרייה, יש ארכיטקטורות, אוקיי? יש אבני בניין כאלה, ויש טסט בנצ'ים למדידות. אוקיי? כל אלה רכיבים מוכנים. אם אתם לא מכירים, הרכיבים של סימולינק הם רכיבי white box, הם רכיבים היררכיים שאפשר להיכנס פנימה ולהסתכל איך אותו מודל בנוי, וכמובן גם לקחת ולעשות לזה קוסטומיזציה ולבנות ככה בלוקים שלכם. אז אם אני מסתכל פה בבילדינג בלוקס, אז יש לי את הבלוק הזה של ה-VCO, אוקיי? שבו אני משתמש בדוגמה הזאת. בסדר, אז אני לקחתי את ה-VCO, כמו שאתם רואים, וחיברתי אותו לטסט בנץ' גם הוא מתוך אותה ספריית רכיבים שהראיתי לכם. תכף אני אדבר על הטסט בנץ', אוקיי? בואו נדבר על המודל של ה-VCO.
המודלים בספרייה הזאת הם מודלים בהביורליים. אוקיי? זה מה שמאפשר בעצם לסימולציות פה להיות הרבה יותר מהירות מספייס, וכמובן שמשלמים בדיוק, אבל כמו שנראה לכם בהמשך, המחיר הזה הוא מחיר זניח לעומת מהירות הסימולציה שאנחנו מקבלים. אז המודל הזה, בעצם זה היופי פה בספריות האלה, שאני יכול להיכנס למשל לראות איך המודל הזה נראה. אז אני מסתכל ככה מתחת למכסה מנוע, כמו שאומרים. אז אני רואה שיש לי פה, יש לי כמה רכיבים, כמה בלוקים שהם גם שייכים לבלוקים של המיקס סיגנל, אוקיי, כל משל פה בלוק שנותן לי דיליי, ויש לי פה כל מיני פרמטרים של ה-VCO, אוקיי, שבעצם זה מורכב מקטע קוד במטלאב, ועוד איזה שהם מאפייני רעש פאזה שאני יכול להכניס כאן. אוקיי, נעלה חזרה למעלה. אז תראו, מה שאני עושה פה, פשוט מאוד, אני מסתכל על הפרמטרים מתוך הדאטה שיט ואני מכניס ל-VCO. אוקיי, אז בואו נסתכל פה, למשל בבלוק הזה, אני יכול לבחור לעשות ספציפיקציה לרכיב על ידי ה-Voltage Sensitivity, שאתם רואים, זה מה שאני הולך להדגים פה. יש אפשרות גם לעשות את זה לפי Output Frequency והמתח של ה-VCO. אוקיי, אז ה-K של ה-VCO, מה שראינו, הטיפיקל 20 מגה הרץ לוולט, אוקיי, הכנסתי את זה. ה-Free Running Frequency, האמת שהוא לא מופיע בדאטה שיט, אז אני פשוט לקחתי משהו קרוב, אני רוצה להריץ את הסימולציה ב-4 ג'יגה, בגלל שיש לי נתונים על הביצועים של ה-VCO ב-4 ג'יגה בדאטה שיט של ה-PLL, אז אני לקחתי כאן ככה כמשהו קרוב יחסית, אז 3.9 ג'יגה. אוקיי, האמפליטודה של 1 וולט ביציאה, טיפיקל כזה, יש לו כמה תחומים של מתח שאפשר לעשות. באימפרמנטס, אני פה בעצם מכניס את היעד, את הערכים של היעד של הפייז נויז שלי, כמו שהם מופיעים מהדאטה שיט, אוקיי? אם אני אחזור לרגע, אז הנה, זה הערכים האלה, שכמובן באופסטים הרחוקים יותר, אני מסתכל, זאת אומרת, אתם רואים שזה מתחיל כאן מ-100 קילו, אוקיי? כי אנחנו יודעים שהרי ה-VCO נותן את התרומה המשמעותית באופסטים הרחוקים, באופסטים הקרובים זה יהיה כבר יותר החוג, כל האלמנטים של האחרים של ה-VCO וכו'. אז אני לקחתי כאן כדי לזרז את הסימולציה, כי מן הסתם, כשאני רוצה את האופסטים הקרובים יותר, זה מאלץ אותי לסימולציה יותר ארוכה, כי הטיים סטפים יותר קטנים. אז לקחתי פה החל רק מ-100 קילו והלאה. אוקיי? אז הכנסתי את הפרמטרים האלה, ואני מוכן בעצם להריץ את הטסט בנץ', אוקיי? את הבדיקה של הרעש פאזה. עכשיו בואו נסתכל רגע על הטסט בנץ'. גם זה בעצם בלוק מוכן בספרייה, יש לי פה אפשרות לבחור בין מדידה של פייז נויז למדידה של ה-KVCO ותדר המוצא, אוקיי? כפונקציה של ה-KVCO. אני מוכר פה את המתח של ה-control voltage של הרכיב, בעצם מוזן על ידי 3.3 וולט. בסטאפ אני בוחר פה את תדר הדגימה, אז אתם רואים פה תדר הדגימה, הוא יהיה פי 4 מהתדר של ה-VCO שאנחנו הולכים לבדוק, okay, כמובן כדי למנוע, לעשות בעצם דגימה טובה. רזולוציה, מיצועים, אוקיי? Okay. ומה היעד פה, אוקיי? שזה שוב בעצם אותם מספרים שהכנסתי גם ב-VCO. זה בסך הכל בשביל שהוא יוכל להציג אותם אחד על השני על באותו גרף. אז זהו, אז אפשר בעצם להריץ פה את הסימולציה, אוקיי? זה לוקח כמה רגעים, זה לא סימולציה ארוכה, אבל אני רצתי אותה כבר לפני, ואז אפשר לראות כאן את התוצאות בתוך הבלוק של הטסט בנץ', אפשר להסתכל פה על plot measurements, והוא מראה, אתם גם רואים פה כמובן את המספרים, כן? את מה שהוא מראה כאן, את ה-target, זאת אומרת הערכים מתוך הדאטה שיט לעומת מה הסימולציה קיבלה, וגם כאן אני יכול לראות את ה-power spectrum ואת ה-phase noise, הכתום המקווקו, זה בעצם הערכים שנתונים בדאטה שיט שאותם הכנסתי לו כפרמטרי יעד. אוקיי. אז בואו עכשיו נראה איך אנחנו ממדלים את כל ה-PLL. אוקיי, אז גם פה בעצם אני הולך להשתמש בבלוק מתוך ספריית ה-Mix Signal Block Set כדי למדל את כל ה-PLL. אוקיי, כמו שהראיתי לכם מקודם, יש את הספרייה עצמה,
אז בתוך הספרייה יש לי את הרכיבים האלה, את אבני הבניין של ה-PLL, כן? אתם רואים, יש פה charge pump, יש פה dual modulus, תכף אני אראה לכם במה משתמשנו פה, ויש פה גם ארכיטקטורות מוכנות. אוקיי? אז בין הארכיטקטורות מוכנות, יש fractional PNN, sigma delta, אנחנו הולכים להשתמש היום בזה, ב-integer N dual modulus PLL, כי זה בעצם מה שיש לנו פה בארכיטקטורה הזאת של Skyworks. ולכן זה בעצם אותו דבר, כמו שלקחתי פה את ה-VCO וחיברתי לטסט בנט של VCO, אני לוקח עכשיו את אותו integer n dual modulus מודל של ה-PLL ומחבר אותה לטסט בנט שלו, תכף אנחנו נדבר גם על זה. בסדר, אז מה שיפה פה זה שגם אם אין לכם בלוק כזה מוכן, כן, אז אתם ראיתם, אפשר לקחת את האבני בניין האלה בתוך הספרייה ולבנות בעצם את ה-PLL שלכם. אוקיי, יש לכם פה צ'ארג' פאמפ וכמה סוגים של דואל מודולוס, הפרסקלר ופילטר חוג, תכף נראה את זה, ה-PFD, צ'ארג' פאמפ ראינו ואת ה-VCO. אוקיי, אז ה-PLL הזה של Skyworks הוא אינטיג'ר N ויש לו דואל מודולוס פרסקלר, ולכן אנחנו לקחנו את הבלוק הזה מהספרייה. אז עכשיו ניכנס למסכה של הבלוק, ונזין את כל הפרמטרים מתוך הדאטה שיט. עכשיו, אז יש פה, רגע, רוצה לפני זה, ליה, אני רוצה להראות לכם, מתחת לבלוק הזה, שוב, אני יכול להסתכל מתחת למאסק, אוקיי? ואני יכול לראות פה בעצם את אותם הרכיבים עם הבני בניין האלה שהראיתי מקודם, פה הם מחוברים ביחד, אוקיי? משורשרים, והם עם פרמטרים כדי שאני אוכל לשלוט בהם מהמסכה הזאת של הבלוק עצמו. אז בדאטה שיט אין לי את ה-deadband compensation, אין לי את הנתון הזה, אני פשוט נשארתי את זה כאן עבור הערך הדיפולטי. אוקיי, ה-charge pump, הזרם הטיפיקל שלו, output current 2.7 מילי, input threshold חצי, זה עבור ה-charge pump. עכשיו אתם רואים, יש כאן אפשרויות להוסיף impairments, למשל אני יכול להכניס פה כל מיני פלקטואציות על הזרם ו-leakage current, אוקיי? יש אפשרות להוסיף את הדברים האלה, גם אם אתם רואים impairments נוספים. כל הדברים האלה, ברגע שאני מסמן צ'ק בתיבה מסוימת, הבלוק עצמו מכניס את כל הפרמטרים האלה ואת כל האופציות האלה הנוספות בתוך החישובים של המודל. עבור ה-VCO זה אותו דבר כמו מקודם, אוקיי, עכשיו לקחנו פה את התדר שאנחנו רוצים לסמלץ עם ה-PLL, הוא 4.2 ג'יגה, כי פשוט כמו שמקודם, בעצם יש לי את הנתון הזה בדאטה שיט של הרכיב, ולכן אני רוצה להשוות את זה קודם כל לעומת ביצועים שאני יודע מהם. אז אם התדר נעילה הוא 4.2 ג'יגה, לקחתי פה את ה-free running, שוב, משהו קרוב, 4.18. אוקיי, הוספתי פה שוב את הרעש פאזה שאני מצפה לו, אוקיי, מתוך הדאטה שיט כמו מקודם. הפרסקלר, עכשיו את הפרסקלר אני תכנתי ממש מתוך ההסברים של הדאטה שיט, אוקיי, רגע זה הדאטה שיט של הרכיב, אוקיי, ומראים כאן את התנאים שבהם הם עשו את המדידות. אז אם אנחנו מסתכלים, יש כאן את הגרפים של ה-open loop של ה-VCO, ויש את הגרפים של ה-close loop של כל החוג, של כל הפילטר, של כל ה-PLL, סליחה. ואנחנו בעצם רוצים לשחזר את התוצאות של המדידה הזאת, אוקיי? שהתדר נעילה הוא ב-4.2 ג'יגה. אנחנו לא משתמשים פה כרגע במחלקים של ה-VCO, אתם רואים VCO divider 1, F-comp 1.6 מגה. עכשיו F-comp זה התדר שנכנס לקומפרטור אחרי המחלק, אחרי ה-R של השעון. עכשיו במודל הזה פה, בגלל שאין לי מחלק של R, אז אני פשוט מכניס את התדר של ה-F-comp הזה בתור התדר של השעון, של הקריסטל שלי. אוקיי? אז אם אני, שוב נחזור לפה, בטסט בנץ' אני מכניס את הסטימולוס של 1.6 מגה, אוקיי? ולפי זה אני גם מחשב את הפרסקלר,
פה. אז אם התדר מוצא שלי הוא 4.2 ג'יגה, וה-F-Comp, או בעצם תדר השעון שלי, הכניסה לקומפרטור הוא 1.6 מגה, אז החלוקה, כמובן זה אינטג'ר, אני חייב לוודא שזה נשאר באמת אינטג'ר, זה יוצא, המחלק הוא 2625, אז אם אני משתמש בטופולוגיה של ה-16-17, אז ה-P יוצא 163, אוקיי? כל הערכים האלה בעצם חושבו לפי הנתונים האלה מתוך הדאטה שיט. אוקיי, הכנסתי את הנתונים האלה, ראינו את הצ'ארג' פעם 2.7 מילי, ועכשיו לגבי הפילטר חוג, אוקיי? אז מה שאתם רואים כאן זה סנאפשוט מתוך הדאטה שיט, אוקיי, אם שתגדלתי את זה קצת, זה הפילטר חוג של ה-Evaluation Board, שאיתו הם עשו את המדידות, אוקיי? והם נותנים פה גם את הערכים, זה תלוי באיזה תדרים, נעשתה הבדיקה, הערכים פה ספציפית, שהם אומרים, עבור אותו גרף 17, זה המדידה עם 4.2 ג'יגה, אלה הערכים של הפילטר חוג, אוקיי, אלה הערכים שאני רוצה להכניס, עד לכאן. אז, אם אני חוזר למודל, יש לי פה אפשרות להכניס לופ פילטר. עכשיו, יש שני דרכים בעיקרון להכניס אותם. או שאני מכניס ידנית, למשל במקרה הזה, שיש לי evaluation board עם חוג קיים, ואני רוצה לראות איך המודל שלי לעומתו, אז אני בוחר במאניואל ואני מכניס ממש, יש אפשרות לבחור פער כמה טופולוגיות, אוקיי? שלנו אצלנו זה third order passive, ואלה הערכים שאתם ראיתם מקודם מהדאטה שאתם, פשוט אני הכנסתי אותם כאן בפנים. אם אין לי נתונים כאלה ואני רוצה לתכנן את הרוחב החוג שלי לפי דרישות של phase margin וgain margin, אז אני יכול לעשות את זה גם פה, אני בוחר באוטומטיק, אוקיי? ואז אני יכול לבחור את loop bandwidth וphase margin, אוקיי, ואז הוא בעצם יתכנן לי את החוג בצורה אוטומטית, אני אקבל פה את הערכים, אני יכול לעשות להם גם אקספורט אחר כך, ובעצם לתכנן את הדיזיין שלי לפי ערכי החוג האלה שהוא מצא לי. אוקיי, אז כאמור אנחנו עושים בשיטה הידנית הפעם, אלה הערכים שהיו שם בדאטה שיט, ודבר אחרון, אני יכול להכניס פה לבחור בפרוב, פשוט איפה אני רוצה לשים האוטפוטים על התוצאות, אז פה מעניין אותי רק המוצא של הלופ פילטר, ואתם רואים אפשר לקבל פעם גם את המוצא של הצ'ארג' פעם ולראות מה קורה שם וכו'. האנליזה, חוג פתוח, חוג סגור, אוקיי? ובעצם עכשיו אני מוכן לעשות את הסימולציה. בדרישות של הטסט בנץ' אני מזין פה בסטימולוס ראינו, אז פה אפשר לבחור בקריסטל שמוציא פולסים, אוקיי, שעון מרובע וגם סינוס. ראינו תדר של 1.6 מגה, הבנו לפי הקומפ. בסטאפ אני יכול להגדיר לו מה אני רוצה לעשות, אז בעצם למדוד את הלוק טיים, אז נעילה לאיזה תדר סופי, 4.2 ג'יגה, מה הטולרנס שאני מאפשר. גם את הטולרנס הזה אני בחרתי מתוך הדאטה שיט בעצם, כי הם ההתחייבות בדאטה שיט לזמן נעילה עבור רוחב של 20 קילו הרץ לופ בנדוויט, 1 ppm פריקונסי אור, אז 1 ppm מ-4.2 ג'יגה, זה מה שאנחנו ראינו את ה-4.2 מילי, קילו, סליחה, איזה מילי, 4.2 קילו הרץ, אוקיי? ועבור בדיקת רעש הפאז, אז אני עושה לו גם את הרזולושן בנדוויט, כמו שהייתי עושה נגיד במדידה של, כן, עם ספקטרום במעבדה, תדר הדגימה כמובן, כמו מקודם הסברנו, ומספר המיצויים. עכשיו כמובן שככל שמספר המיצויים פה יותר גדול, אנחנו מעריכים את הסימולציה, אז זה משהו שאפשר לשקול, לקצר את הזמן סימולציה פה, על ידי ויתור של המיצוע. אוקיי, ו-hold of time, זאת אומרת, כמה זמן החל מרגע ההתחלה, אנחנו עושים בעצם את המדידה, נותנים לו את הזמן מסוים לטרנזיאנטים לעבור. זה ה-frequency offset vector, זה בעצם איזה תדרים אני רוצה שהמדידה תהיה, וזה מה שיוציא לי גם בסוף בגרפים. וזהו, בעצם אנחנו מוכנים עכשיו להריץ את הסימולציה. עכשיו תראו, הסימולציה הזאת זה לא, כל הדברים האלה אתם מבינים, זה די מורכב. הסימולציה פה, אפילו שהיא מודלים בהביורליים, לוקחת כ-20 דקות, אוקיי? כל הנעילה הזאת, והוא נותן בעצם תוצאות, כמו שאתם רואים פה,
זמן הנעילה, זאת אומרת, הטארגט היה 1 מיליסקנד, קיבלנו לוק טיים של 1.08, אוקיי, קירוב טוב די אותו דבר, והמדידות הן קצת יותר טובות, כמו שאתם רואים פה מהטארגט, שוב, גם פה, אני יכול לראות בטסט בנץ' את הפייז נויז, כמו עם ה-VCO, אוקיי, אז אני רואה פה שבאמת אנחנו עומדים בטארגט, המודל הזה הוא די קרוב באמת לטארגט, אוקיי? זהו, אז בעצם עכשיו שיש לי את המודל הזה, אז אני יכול לשחק איתו, לעשות פה כל מיני מניפולציות, למשל, אם אנחנו עושים איזושהי מודולציה על ה-VCO עצמו, אז אני אוכל כאן להיכנס למאסק, אוקיי? לעשות פה בעצם קסטומיזציה לפי מה שאני רוצה. אני אחבר כאן איזשהו פרוב כזה החוצה, איזשהו פורט, ואולי אני אכניס שם איזה שהם הפרעות, או איזשהו סיגנל שאני רוצה להפנן את התדר מוצא של ה-VCO. אני יכול לשכלל את המודל הזה, כמו שאמרתי בהתחלה, כל מודל כזה זה משהו בהביורלי. אוקיי, יכול לרוץ פה קוד MATLAB, יכול לרוץ פה קוד אחר של כל מיני יכולות שיש לסימולינק. אני יכול להחליף את זה פה במודל כזה של רכיבים של סימסקייפ. אוקיי, מי שלא מכיר, סימסקייפ אלקטריקל, זה בעצם מודלים של רכיבים חשמליים. כמו שאמרתי בהתחלה, זה קוואזי ספייס כזה, זה לא מדויק כמו ספייס, אבל הרבה יותר מהיר כמובן. אני יכול לשכלל, לקחת עכשיו רק חלקים מסוימים מתוך הלופ הזה, נגיד למשל אני את הצ'ארג' פאמפ, לסמלץ אותו על ידי סירקט כזה, סירקט דיזיין כזה, ולקבל פה ביצועים יותר מדויקים. משהו אחר שאני יכול לעשות פה, אני יכול גם לחבר, בגלל שסימולינק יודע להתממשק לסביבה של קיידנס וירטואוזו, אני יכול לעשות פה גם ממשק כזה, שחלק מסוים, הצ'ארג' פאמפ, ה-VCO, שכן נמודע לי בספייס, ואני רוצה את הדיוק הזה, אני יכול גם לחבר ולסגור בעצם את החוג על אותו הרכיב שממודע בספייס. זהו, זה בגדול מה שרציתי להראות לכם היום. תודה, אלדרוט. אוקיי, אז זה היה בעצם החלק הראשון של ה-PLL. שענינו בעצם על השאלות כבר תוך כדי, אז אני רוצה עכשיו לעבור לחלק השני של של הדוגמים. אני בעצם אקח פה את כמה דברים שדיברנו עליהם, ואני אשכלל את זה קצת. בעצם אני אראה כמה דברים, דיברתי על זה קצת, על הנושא של לחבר את הסימסקייפ אלקטריקל, אני אראה פה גם איך אפשר לעשות לוגיקה, על ידי דוגמה של דוגמים. אז יש פה דוגמה שמשתמשת ביכולות של המיקס סיגנל בסימולינק, בשביל להדגים דוגם SAR ADC, אוקיי? Successful Approximation ADC. אנחנו נעבור על הדוגמה, על המודל הזה, ואני אציג פה כמה יכולות יותר מתקדמות. מה שאתם ראיתם עכשיו בעצם זה איך לקחת בצורה מהירה PLL, נתונים של דאטה שיט, ולעשות לו סימולציה בזמן ובתדר. עכשיו אם אנחנו רוצים להיכנס אולי קצת לעומק, קצת יותר לעומק בדיזיין של ממש של מערכת מיקס סיגנל כמו דוגם, אז יש כאן כמה יכולות מתקדמות בשביל למדל את הכל ברמה של מערכת, אבל לתת דיוק ממש גם ברמה של סכמה חשמלית. אז מה שאנחנו רואים פה, זה החלק עם הרקע הסגול, זה בעצם מודל של SAR ADC, שהוא יושב בתוך איזשהו טסט בנץ' כזה, אוקיי? מה שאנחנו רואים פה מסביב, זה יש לנו פה איזשהו סיגנל של טוטון, שאנחנו רוצים לדגום אותו, אוקיי? ויש לנו פה את השעון של המערכת, יש פה שני שעונים, תכף אני אסביר למה, ואנחנו מסתכלים פה על הביצועים גם בזמן, גם בספקטרום. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? יש לנו בעצם את הסיגנל של הטוטון, נכנס לתוך track and hold כזה, שנותן בעצם את הסיגנל בקצב מסוים, קצב של 10 מגה פה ספציפית. יש פה קומפרטור, שמשווה בעצם את מה שהאוטפוט של הדאקים בבשר, וזה נכנס לתוך חלק של לוגיקה. החלק הזה פה ממומש על ידי state flow, מי שלא מכיר state flow זה בעצם הכלי לתכנון של מכונות מצבים,
גם מטלאב, גם סימולינק בעצם, פה אנחנו רואים את זה בסימולינק, בעצם החלק הזה ממדל את הלוגיקה של של הסער, את הקאונטר ואת ההשוואה, את המוצא הקומפרטור ואת הבנייה של של הביטים. זה דוגם של 12 ביטים, אז יש כאן בעצם בכל קלוק, יש כאן ביט שנכנס, ובהתאם לקומפרטור זה 0 או 1, וככה בעצם אנחנו בונים את המילה הדגומה מתוך הדוגם, נכנס כאן ל-Zero Order Hold, ויוצא אל הספקטרום. מה שיפה פה זה שאפשר לעשות השוואה בין רמות שונות של מידול, אוקיי? אז יש לנו פה, למשל, אתם רואים, ideal duck, אוקיי, מה זה ideal duck? זה בעצם איזשהו duck שממודל בצורה מתמטית, אפשר לקרוא לזה, אוקיי? יש לנו כאן בעצם איזשהו V-reference, ויש לי פה את הדאטה שנכנס, ויש לי פה כמו קונברטר כזה, עם קומפרטור של הרמות, מה שבעצם בפועל ימומש, תכף נראה את זה, על ידי מעגל חשמלי. אז יש פה בעצם את כל הדברים האידיאליים, כך שאני יכול להריץ את זה בהתחלה ולראות שבאמת אני מקבל את התנהגות, את האופיין שאני מצפה לו, ואחר כך לקחת מודל שהוא יותר מורכב, מודל שהוא יותר אמיתי, שהוא חשמלי, שבעצם משתמש ביכולות של הסימסקייפ אלקטריקל שדיברתי על זה מקודם, מידול ברמה של סכמה חשמלית של אותו דק. אז אם אנחנו נסתכל כאן, נצלול כאן פנימה, אנחנו רואים שיש לנו כאן מעגל חשמלי שלם, יש פה את הקבלים של כן, זה בעצם ה-charge scaling, המבנה של הסולם קבלים, שאם אתם עושים דיזיינים כאלה, אז אתם מכירים את זה. יש כאן מה שמזין את המתח של כל אחד מאלה, גם זה בצורה של סכמה חשמלית. עכשיו, כמובן שיכולנו גם לשים כאן, במקום הדק האידיאלי, למשל, יכול לשים אפילו אולי איזשהו אלגוריתם מטלבי לחלוטין. כן, אני יכול להכניס לכאן פונקציה מטלבית לתוך סימולינק, ולהריץ פעם אחת עם הפונקציה, פעם אחת עם המודל החשמלי הזה, פעם עם המודל הבהביורלי. תכף אני אראה גם לגבי הספריות, איזה דברים כבר מובנים בתוך הכלים האלה. אז בעצם, אם אנחנו נחזור רגע למטלב, שפה אנחנו מריצים את הסימולציה, אומנם המודל הוא בסימולינק, אבל אנחנו מריצים את הסימולציה מתוך מטלב, אז פה אנחנו קובעים בעצם את אותם סוויצ'ים שנמצאים כאן בסכמה החשמלית, אנחנו קובעים אותם מתוך מטלאב, אוקיי, פה למשל שהטוטון ייכנס, ולא, יש פה גם אפשרות לעשות את זה עם בדיקת DC, ולבחור איזה מהדאקים עובד עכשיו, האידיאלי או הסירקיט לבל. אוקיי, וסימולציה של ההרצה של המודל. אוקיי? אז אם אנחנו חוזרים לסימולציה, אנחנו נראה תכף את הספקטרום, אני יכול גם לראות כאן בסקופ את האינפוט, את הסיגנל בפועל, לעומת הסיגנל במוצא הדק, אוקיי? לעשות בעצם השבעה של התוצאות. רגע, זה רץ. אוקיי, אז זה הספקטרום בעצם, הנה, אנחנו רואים פה את הטוטון שאנחנו מכניסים פה, את הסיגנל הזה. אנחנו יכולים לראות את את הסקופ של האינפוט, כן, שעובר שם בסמפל אנד הולד, לעומת המוצא של הדק, אוקיי? זה הכחול בעצם, הפולסים הכחולים. ועכשיו, כמובן, אנחנו רוצים לעבור ולראות איך הסכמה, איך הסירקיט לבל דק משתווה, אז אנחנו משנים את המצב של של הסוויצ'ים, ואנחנו מריצים את אוקיי, זה בעצם החלק הזה כאן, בסך הכל פתחנו את הלוגיקה, אוקיי, את החלק הזה פה של ה-state flow,
מה שאתם רואים כאן זה בסך הכל קאונטר, אוקיי, יש לנו כאן, בהתאם למספר הביטים, שפה זה 12 ביטים, יש לי כאן בעצם מונה, שזה האנטרי, ויש כאן מניע בעצם לפי האינפוט לקונטרול, בעצם אותו מוצא של הסמפל אנד הולד, בעצם בנייה של המילה הבינארית שמתאימה לאותה רמת מתח, ואחרי שהקאונטר מגיע לאפס, אז יש לנו כאן בעצם זה הריסט, והתחלה מחדש עבור המילה הבאה, כן? אז כל 12 פעימות שעון של המערכת, אנחנו בעצם מוציאים מילה אחת של מילה אחת ספרתית החוצה מתוך הדוגם. אז עכשיו נעשה את החלק של ה-circuit level DAC. אוקיי, אז אנחנו מעבירים את הסוויץ' למצב השני. כן, ועכשיו בעצם הריצה היא עבור אותו המודל, ואנחנו יכולים להשוות בין הביצועים, בין הספקטרום במצב הזה לספקטרום מקודם, כן, ולראות באמת שאנחנו מקבלים את הביצועים שאנחנו רוצים. וכמו שאמרתי מקודם בסרטון, אני גם יכול לקחת את זה עוד צעד קדימה ולשלב פה בעצם איזשהו אלמנט מסוים של מודל ספייס, על ידי הממשק הזה בין הסימולינק לקיידנס וירטואוזו, ולקחת ממש חלק, למשל מקודם היה ב-PLL, פה יכול להיות אולי חלק מסוים בדק, שאני רוצה לראות ממש את המודל ספייס עצמו, כמובן שאז אני מעט את הסימולציה בצורה, מעט אותה מאוד, בגלל שהספייס כמובן רץ יותר לאט מהסימולציה פה בסימולינק. עכשיו, ככה, בשביל לסכם את החלק הזה, אני רוצה רק להראות את הספרייה של המיקס סיגנל, את כל מה שנתמך פה. אוקיי, רגע, רק שנייה, סליחה, לפני זה, אני רציתי רק לסיים פה להראות, יש כאן גם טסט בנצ'ים מוכנים של ביצועי AC ו-DC לדאקים, כמו שראיתם מקודם, טסט בנצ'ים מובנים ל-VCO ול-PLL, אז יש כאן בדוגמה הזאת גם את הטסט בנץ' בעצם שבודק את ההתנהגות DC של הדוגם, ויש כזה כאן אחד עבור גם עבור ה-AC לתופעות של non-linearity, כמו שאתם רואים, INL, DNL בדוגמים, ועוד תופעות AC, אפשר גם לראות את התוצאות האלה בטסט בנץ'. אז זה למשל, הדוגמה הזאת היא לוקחת את אותו הדוגם עם שתי האופציות של הדק ADC, הדק האידיאלי והדק של הסירקיט לבל, מחברים את זה פה לטסט בנץ' הזה, כמו שאתם רואים, ואנחנו יכולים להריץ את הסימולציית DC, ואחר כך אותו דבר יש גם עבור AC. אני רוצה להראות לכם בינתיים את כל הספרייה. מה שיפה בספרייה פה זה שיש פה גם את המרכיבים עצמם, אוקיי? זאת אומרת, יש פה את, למשל אני בחרתי פה את הספרייה של הדוגמים, אז יש לי פה את הבילדינג בוקס של הדוגמים, אוקיי? פה זה בעצם רק שעון של דגימה, אבל ראיתם, למשל, אני מסתכל ב-PLL, אז יש לי פה את כל אותם הבלוקים שאני הראיתי מקודם בסרטון, אז יש פה את ה-charge pump, את ה-dual modulus, כל החלקים האלה. אגב, יש אתם רואים פה גם את ה-fractional, מחלק fractional, גם sigma delta, אז יש פה כמה אפשרות לתמוך בהרבה מאוד סוגים של טופולוגיות. ומה שיפה פה זה שיש גם את המודלים עצמם. אז אם אני אכנס פה למשל לדוגם, אז יש לי פה מודלים שממש, תורים, third order, delta sigma, fourth order, כל אחד כזה, זה כבר מעגל מוכן, מודל מוכן, שבעצם אפשר לקחת, לפתוח, לשנות, למשל אם יש לכם ארכיטקטורה שונה של איזשהו אלמנט שם בפנים, ברמה של סכמה חשמלית, אתם יכולים לעדכן אותה ולשנות בהתאם למודל שלכם. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים פה לגבי הדלטה סיגמה ADC, אז פה יש לנו את הסוויץ' קפסיטר third order, אוקיי, אז זה ממש
סכמה חשמלית, אוקיי, כמו מקודם שראינו את ה-circuit level DAC, יש כאן בפנים, ממש דיזיין חשמלי שלם, אוקיי, אתם רואים, יש פה כמה היררכיות, אבל יש כאן בפנים ממש לרמה של סכמה חשמלית, כמו שאמרתי, זה ה-circuit level, זה ה-SimScape electrical, אוקיי? Okay? כל הדיזיין הזה של ה-circuit level, ויש את לעומתו, את ההשוואה למודל הבהביורלי, שהוא כמובן יותר מהיר, אפשר לשלב פה אלגוריתמים, ויש כאן דברים קצת פחות אידיאליים, אבל ברמה של מערכת, אולי אנחנו לא רוצים לרדת לרזולוציה החשמלית, אז אפשר לשחק פה בכמה רמות רזולוציה שונות, וללכת ולשכלל את המודל ככל שמתקדמים עם הדיזיין.